פה תפאורה מעניינת שכזו. מטווח, כי מטווח הכי טוב לשים אותו ליד בית קרות, וברוב הזמן זה לא מפריע. אז באמת קוברים בהר הזיתים עד פברואר 48, וכשבעצם הלוויות עצמם הופכות להיות מלכודת מוות למי שמלווה, הם מפסיקים את הקבורה בהר הזיתים, ואז מתחילה לתקופה מסוימת קבורה בבית הקברות בסנהדריה, למספר חודשים, ואחר כך עם ככה התגברות המלחמה והמון המון המון אנשים שנהרגים בירושלים, גם חללים, אזרחים מהפגזים של הירדנים, מאות, מדובר במאות, ממש בעשרות כל יום, וגם חיילים, פותחים את בית הקברות בשייח' באדר, בית הקברות שייח' באדר א', ושם נקברים כ-1,000 אנשים, חיילים ואזרחים, בקבורה זמנית. קבורה בארונות, מה? ממש זה ברביעיות. כן, קבורה בארונות, כאשר כל נופל נכנס בתוך ארון, על הארון כתובים הפרטים שלו, והם קוברים אותם ממש ככה בקומות, אחד על גבי השני, אחד על גבי השני, בידיעה שבית הקברות הזה הולך להיות מפונה, זאת אומרת, זה לא הולך להיות מקום קבוע. 1951, מייסדים את בית הקברות כאן, בהר המלוכות, בגבעת שאול, ומתחילים בתהליך מסודר להעביר לכאן את החללים משייח' באדר א' ומבתי הקברות הזמניים האחרים. מובאים לכאן בעיקר, כי זה לא רק, מובאים לכאן בעיקר האזרחים, החללים האזרחים שנפלו במהלך מלחמת העצמאות בירושלים, כאשר החיילים שנקברו בשייח' באדר א' מועברים בעיקר לבית הקברות בהר הרצל. אבל כמו ששמענו מיהושע גם ביום רביעי, הדברים הם לא 100%. זאת אומרת, אתם תוכלו לראות כאן גם מצבות של חללי צה"ל, ואתם יכול להיות שתוכלו לראות גם אזרחים בבית הקברות הצבאי, אבל בסך הכל בגדול זאת התמונה. כן, אזרחים מועברים לכאן. חללים מועברים, חיילים מועברים להרים. מאז בעצם מתפתח בית הקברות הזה, באמת הופך להיות בית קברות ענק, ענק שמתמודד היום עם שאלות מאוד קשות של איך למצוא מקום לעוד נפטרים ולעוד אנשים, עם כל מיני שיטות מאוד מאוד חדשניות שמכניסים, קבורה בקומות וקבורה בכוחים וקבורה בזוגות וכל הדברים שאנחנו שומעים עליהם ומכירים אותם. כל הדברים האלה מאפשרים את פיתוחו של בית הקברות, שכל מי שעולה לירושלים יודע שהוא מתחיל הרבה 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 לפני שירושלים מתחילה. אז אנחנו, מה אנחנו בעצם נעשה היום? אנחנו נתחיל את הסיור שלנו בחלקות הוותיקות של הר המנוחות, זאת אומרת בחלקות שממש, חלקות שהתפנו משייח' באדר והחלקות שהתחילו לקבור בהם ככה עם תחילת יסודו של בית הקברות. נבקר ככה כמה אנשים, נספר כמה סיפורים. משם נעלה לחלקת הפנתיאון. מסתבר שחלקת גדולי האומה זאת לא המצאה של הר הרצל, זה התחיל פה קודם. זה לא כל כך המשיך, אבל זה התחיל. נראה בעצם מי קבור בחלקת גדולי האומה של הר המנוחות, ושלימים הוסבה להיות חלקת יקירי ירושלים, נדבר עליה גם. ונסיים בחלקת הקבר של הנשיא השני יצחק בן צבי, שביקש ובחר לא להיקבר עם גדולי האומה בהר הרצל, אלא כאחד האדם בהר המנוחות. הוא ומשפחתו קבורים כאן. אז זה הסיום שלנו, לקראת השעה 14:00 אני מקווה מאוד. זהו, אז נתחיל. יאללה. אני אגיד עליו משפט וחצי, עוד לא יהיה תחנה ממש מה שמצב, אבל בעצם בפנים בפנים, בתוך הציון המאוד מאוד מפואר ומודרני הזה, חבוי קברו של החידה. קברו ממש, זאת אומרת, לא רק אבן זיכרון, החידה היה, נולד בירושלים בתחילת המאה ה-18, היה שליח לאסוף כסף בשביל יהודי ירושלים, מסתובב בהרבה מאוד מקומות בעולם, ונפטר בליבורנו באיטליה, ושם הוא נקבר. והתעוררה תנועה בראשותו של הרב ניסים, הרב הראשי, הספרדי, להביא את עצמותיו ארצה מליבורנו. זה היה סיפור קצת מסובך, בסופו של דבר הצליח. בסוגריים להגיד, תנועה די מעניינת של העלאת עצמות קדושים
למדינת ישראל בראשיתה. זאת אומרת, המדינה מאוד מאוד צעירה, ונורא רוצה ליצור לעצמה סוג של פנתיאון, אבל המנהיגים של הצעירים, ובשביל ליצור פנתיאון, ליצור מין בקברות של ותיקים, אתה צריך לייבא את המתים שלך מאיפה שהם מתו בחוץ לארץ. אנחנו מכירים את הרצל שמגיע לכאן בקבורה משנית, ואת רוטשילד שמגיע לכאן בקבורה משנית, ועוד כמה שאנחנו נפגוש במהלך הדרך. גם החידה מגיעה ביוזמתו של הרב ניסים, ונקבע כאן עם אוהל קטן וציור קטן שאתם לא יכולים לראות אותו היום, מפאת שבעצם המבנה העצום הזה שנבנה לכבודו של הרב מרדכי אליהו מכסה את הכל. מי שהיה אמור להיקבר ליד החידה זה הרב ניסים, שהתעסק כל כך בהבאת התמותה ובקבורתו. אלא שכשהרב ניסים נפטר בתחילת שנות ה-80, 1981 נדמה לי, כבר הר הזיתים היה שלנו, היה משוחרר, והוא כמובן העדיף להיקבר בהר הזיתים בבית הקברות המסורתי. נשארה פה בעצם חלקת קבר מאוד מאוד שווה ליד קברו של החידה, אבל ריקה. וכשנפטר הרב מרדכי אליהו, החליטו לקבור אותו כאן ליד החידה, מכיוון שהרב מרדכי אליהו כבחור מאוד מאוד צעיר, בחור בן 30 פחות או יותר, פעל בשליחותו של הרב ניסים, וממש היה זה שקיבל את התמותה של החידה כשהוא הגיע לכאן לארץ, וממש התעסק בפועל בקבורתו. הוא הביא את עצמותיו בפועל, ומי שרוצה לקרוא באמת סיפורי ניסי ניסים על העצמות עצמם ואיך הוא הצליח לסדר אותם בארון, שיסתדרו ככה לפי סדר, זה באמת סיפורים שקצת קשה לחזור. כן, הם סיפורים, זה כבר איש באמונתו על הסיפורים האלה, אבל הם מסופרים ממש בקולו של הרב מרדכי אליהו, ממש ניסים שנעשו כשהוא הביא את העצמות ארצה. באמת הרגיש מאוד מחובר לחידה, ונקבר כאן לידו, והציון על קברו היום בעצם כולל את שני הקברים ביחד, גם קבר החידה וגם את הקבר של הרב מרדכי אליהו. מגיעים אליך ללוויה, ואז לפי זה אתה יכול... יש בירושלים יותר מ-10 חברות קדישא. אנחנו נמצאים בעצם בחלקה הוותיקה של בית הקברות בהר המנוחות. היום מאוד קל לנו לדבר על דברים שבדרך כלל כשאני מדריכה כאן קשה נורא לראות אותם. למה? מכיוון שהיום כל הקברים, תסתכלו אותם כאן בסורכן, בעיקר הגדולים. נכון, כל הקברים של נפגעי פעולות האיבה, של אותם מאות מפקדים שנהרגו בירושלים בגבי וכמובן גם קברים של חללי צה"ל שאפשר לראות את משה ששון לדוגמה כאן לידינו, אבל יש כאן עוד חללי צה"ל אחרים. אביב וישקובסקי ככה אמר לי בתחילת הסיור שקבורים כאן 77 חללי צה"ל. מדובר באמת במספר לא מבוטל של אנשים. פשוט כשמסתכלים כאן בחלקה הוותיקה, אנחנו יכולים להסתכל אחת, אז ממש כאילו לחפש את הקברים האלה עם הדגלים הקטנים ששם המוסד לביטוח לאומי על כל קבר של נפגע בפעולות איבה, תוכלו לראות בהרבה מאוד מן המצבות. נפל בהתקפה על ירושלים, נפל על ידי פגז הלגיון, נהרגה בבית כנסת על ידי פגז הלגיון, נהרגה עם ביתה קטנה וכולי וכולי. יש פה משפחות שלמות, כולל ילדים קטנים מאוד, שפשוט הפגזות היו ככה נוחתות על ירושלים באופן מאוד מאוד מרוכז, החל מ-18 במאי 48 ועד הפוגה הראשונה ביוני 48, ממש כמעט חודש ימים של הפגזות בלתי פוסקות עם ממש מאות הרוגים. והם כולם, כמו שאמרנו, נקברו, רובם נקברו בבית הקברות הזמני בשפדר, ואחר כך הובאו לכאן. בחלקה שאני עומדת לידה, ואחר כך תוכלו ככה לראות, זה מתפרס קצת גם לכיוונים האחרים, זאת חלקה מאוד מאוד מיוחדת. אני חייבת להגיד קודם כל, מה מביא בן אדם מן היישוב להתחיל להסתובב בהר המנוחות ולמצוא כל מיני דברים בהר המנוחות. כן, אני חושבת ששוב, כל מי שמדריך בבית קברות, אני חושבת אולי חוץ מהרצל ובתי קברות שיש להם באמת ככה סיפור ידוע ומיוחד,
צריך לתת איזה מילת הסבר מה לא בבתי הקברות ומדוע הוא מסתובב בבתי הקברות ומחפש כל מיני מצבות. אז באמת הקשר שלי עם בית הקברות בהר המנוחות התחיל לפני 5 שנים, כאשר במסגרת העבודה שלי ביד בן צבי היינו צריכים להכין את הטקס הממלכתי לציון 50 שנה לפטירותו של יצחק בן צבי. יצחק בן צבי נפטר ב-1963, ומסתבר שפעם ב10 שנים צריך, זאת אומרת, המדינה יוצרת טקס ממלכתי מאוד מאוד גדול ומסודר לנשיאים וראשי ממשלות שנפטרו. דוד בן גוריון וחיים ויצמן, הנשיא הראשון וראש הממשלה הראשון, מקבלים טקס כזה כל שנה. אבל שאר הנשיאים וראשי הממשלות מקבלים את זה פעם ב10 שנים. ובאמת הגענו לכאן, לחלקת הקבר של יצחק בן צבי, שנגיע אליה בסוף הסיור, ובעצם התבקשנו להכין איזשהו סיור שמתחיל מיד בן צבי ומסתיים כאן, והתחושה שלי הייתה שלהביא אנשים לבית הקברות רק בשביל להביא אותם אל החלקה של יצחק בן צבי זה קצת, בוא נאמר, צריך שיהיה יותר בשר. באמת התחלתי להסתובב כאן, ו הסיור הזה בעיקר בנוי מדברים שמשכו לי את העין כשאני הסתובבתי פה. זאת אומרת, בעודי מסתובבת כאן בשבילים, בהתחלה בשביל לנסות לאתר איפה נמצאת חלקת הקבר של יצחק בן צבי, ואחר כך כדי לבנות כאן באמת את הסיור, העיניים שלי נמשכו על דברים מסוימים. אני חושבת שזה בהתחלה באמת היה המצבות הצבאיות בבית קברות אזרחי, שזה דבר שמאוד מאוד מושך את העין, ואל מול הדבר הזה באמת, כאן יש קובץ של מצבות צבאיות כאלה, פתאום מצאתי את עצמי עומדת ליד הקבר של יצחק ראובן נחמיה מס, אביו של דני מן הלמד ה', וכשאני מרימה ככה את הראש שלי ככה למעלה, אני מזהה בעצם שאני נמצאת פה בחלקת קבר של כל אחד ואחד מ-21 המצבות שנמצאות בחלקת הקבר הזאת. ישנה השורה הזאת שאני ראיתי אותה על הקבר של ראובן מס, אביו של דני מן הלמד ה', או אמו של איקס מן הלמד ה', אפילו סבא של מישהו מן הלמד ה' יש כאן. הוא מפורסם, הוא מפורסם גם כן, עם כל הגורל הזיהוי. ובאמת, אני לא הכרתי את הסיפור הזה, זאת אומרת, כולנו מכירים את סיפורה של מחלקת ההר, סיפורה של מחלקת הלמד ה', אני חושבת שזה אחד הסיפורים המוכרים ביותר ממלחמת העצמאות, אם לא המוכר, סיפור שבאמת חקרו אותו ובדקו אותו ויודעים עליו הרבה מאוד, על כל אחד באמת מהחבורה המאוד מאוד מיוחדת הזאת שהרכיבה את הלמדי, על נסיבות הליכתם ונסיבות מותם, ובאמת סיפור מאוד מאוד, מאוד מוכר, מאוד חקור, מאוד ידוע, חלק מהעובדה, וגם מאוד מונצח, חלק מהעובדה שהסיפור הזה מאוד מונצח קשור למשפחות, שמהתחלה היו כוח מאוד מאוד חזק ביחד. מדובר באמת באנשים שהובילו את הנצחת השכול במדינת ישראל הצעירה. אם מדובר בשמעון קושניר, אביו של טוביה מן הלמד ה', ואם מדובר בראובן מס וביצחק פרסי, ההורים של בנימין. כן, שמעון קושניר לקח חלקה יותר טובה, בכנרת. לא נתווכח של מי יותר עכשיו. אבל באמת הורים שלא רק, זאת אומרת, הם היו, הקימו את ועד משפחות הלמד ה', ועד הורי הלמד ה', והיו מאוד פעילים, אבל בכלל, גם במחלקה להנצחת החייל, הם בעצם אלה שמובילים אותה בשנים הראשונות, באמת קבוצה מאוד מאוד חזקה של הורים. מה שאני לא ידעתי ולא מצאתי גם באף מקום, זה שבעצם ההתאגדות המשותפת שלהם הביא אותם לדברים מרחיקי לכת, זאת אומרת, הרצון להיקבר ביחד. אני לא מכירה סיפור כזה דומה של מחלקה של חיילים שההורים נשארים בקשר, ודרך אגב, אני לא צריכה להגיד לכם, אבל ההורים כבר כמובן לא איתנו, אבל האחים ממשיכים את הסיפור הזה של הנצחת הלמד ה', עם סיורים, עם מחקרים. כן, היום מי שבעצם מוביל את הסיפור הזה זה אורי קושניר, אחיו של טוביה קושניר, והוא בעצם יושב ראש ועד משפחות הלמד ה', ואיתו דיברתי ככה הרבה על המקום הזה. אבל מסתבר שבאמת הקבוצה הזאת של ההורים, המאוד מאוד ייחודית, המאוד מאוד ככה חריגה,
בחרה גם להיקבר ביחד. זה הדבר שבאמת אין לו אח ורע. נמצאות כאן 21 מצבות, ככה לפחות אני חשבתי בהתחלה, אבל תכף נגלה חידושים ממש מהימים האחרונים. נמצאות כאן 21 מצבות מ-11 משפחות. ובאמת הדבר הזה, כשמסתכלים עליו, הוא ככה ממש מכווץ את הבטן. זאת אומרת, לראות את המצבה הגדולה, שבעצם לא מספרת לנו על ההורים שום דבר, לא היה איש גדול ולא הגברת הצדקת ולא שום דבר כזה, אלא משפט אחד בלבד שמתמצת עבור כל אחד מהם את כל הווייתו לכאורה, אמו של מעלה מדהי. זאת אומרת, עשתה בדברים, בחיים שלה בוודאי עוד כמה וכמה דברים, אבל בסופו של דבר כשמגיע הרגע לבחור מה לכתוב על המצבה ואיך אני מתמצת את כל חיי אל אותם משפטים שיהיו כתובים על המצבה שלי, אז אני אמו של דני מלמד מדי, זה מה שיש לי להגיד על עצמי. והתמצות הזה של השכול, באמת כשראיתי אותו כאן הוא היה מאוד מאוד, עליי ככה השפיע מאוד מאוד. דרך אגב, משפחות הלמד מדי זכו למה זכו זה מילה קצת, אבל משפחות הלמדי בעצם קיבלו או יכלו לבחור לעצמה מה שמדינת ישראל לא נתנה לכתוב על קבריהם של הלמדי. המשפחות רצו שכשהילדים נקברים בהר הרצל יכתבו על המצבות שלהם נפל עם שיירת הלמדי. מדינת ישראל לא הסכימה, היא לא נותנת ספציפיקציה עד כדי כך לנפילה, כתוב נפלו בקרב על גוש עציון או בדרך לגוש עציון, אבל המשפחות יכלו לבחור מה לכתוב על המצבות שלהם, וכולם מזכירים את העובדה שהם הורים של הלמדי. מסתבר באמת שהם ישבו ביחד והחליטו שהם רוצים להיקבר ביחד, והם ארגנו את החלקה הזאת במקום מאוד לא סתמי. זאת אומרת, הם בחרו את החלקה הזאת כאן כי מכאן אפשר להסתכל לכיוון הר הרצל. ומסתבר כשמסתכלים ככה בפרוטוקולים של האזכרות בשנות ה-50 ובשנות ה-60, האזכרות של הלמדי בהר הרצל, מסתבר שההסעות לאזכרות היו נעצרות בהר הרצל, עושות את הטקס שצריך ליד קברות הלמדי, ונוסעים בהסעה מאורגנת לפה, לכבד גם את זכרם של ההורים. זאת אומרת, ממש היה שני מקומות משען כאלה, שני מוקדים בשביל להזכיר את הלמדי, גם בבית הקברות ההוא הצבאי וגם פה בבית הקברות האזרחי. והחלקה, אם תסתכלו על התאריכים, באמת הולכת ומתמלאת החל מאמצע שנות תחילת שנות ה-50. נדמה לי שאסתר קושניר, אמו של טוביה, הייתה אחת מן הראשונות שנקברו כאן, אבל אחר כך החלקה מתמלאת ומתמלאת במהלך השנים. מסתבר שהורי הלמדי לא הסתפקו בעניין הזה של הגבורה המשותפת, היה להם אפילו יוזמה להוסיף לשם המשפחה שלהם את הפרט הזה, משפחת הלמדי. לדוגמה, בפרוטוקולים של אחת ההתכנסויות שלהם הם מציעים את זה ואומרים, למשל, אם ההצעה תתקבל, אז למשל יקראו יונה בנימין, שהיא אמו של עודד בן הלמדי, אז יקראו לה יונה משפחת הלמדי בן ימין. זאת ממש הייתה להם מחשבה להוסיף את הציון הזה, משפחת הלמדי, בשם המשפחה של כל אחד ואחד. באמת מדובר כאן בהרחבה מאוד מאוד גדולה של תחושת ההשתייכות, תחושת הזהות. בעוד שהבנים שלהם באמת התחברו ביחד למחלקה מתוך איזשהו גורל משותף, אולי אפילו באופן מקרי, ההורים כבר ראו בהתחברות שלהם ביחד איזשהו ייעוד, ייעוד ולא גורל, איזשהו משהו שבאמת מחבר אותם ביחד בצורה מאוד מאוד חזקה. אנחנו מסתכלים כאן גם בחלקה, אנחנו גם רואים שחלק מההורים שנקברו כאן קשורים לאותו, זאת אומרת, ההורים, הילדים, החללים, קוראים לו אותו גורל הגרם, אותו באמת סיפור לא יאומן, שגם אחרי כל כך הרבה שנים קשה לנו להבין איך הדברים האלה קורים, איך קורים כאלה באמת דברים מופלאים ונסתרים. אני אגיד בקצרה, כי אני מניחה שהדברים ידועים לכולם. חללי הלמדי נקברו בצורה מסודרת ככל שהיה אפשר בגוש עציון, כשהם נפלו בחודש שבט של שנת תש"ח.
לאחר נפילתו של הגוש, הם בעצם מועברים לירושלים, להר הרצל, יחד עם עשרות, אפשר להגיד אפילו קרוב ל-200, מאות. רק שנתיים אחר כך, שהרב גורן מקבל אישור להיכנס. נכון, הרב גורן מקבל אישור למבצע ליקוט עצמות, מבצע באמת יוצא דופן של הרב גורן שמלקט למעלה מ-1,000 עצמות של חללים שנפלו במלחמת העצמאות ונשארו מעבר לקווי האויב. חלק גדול מהם נמצאים בגוש עציון, חלקם ממש מימי הקרב האחרונים, אנשים שאפילו לא נקדעו בכלל ועצמותיהם פשוט היו שם בשטח במשך השנה וחצי האלה מהקרב ועד ליקוט העצמות, וחלקם כן נקברו, זאת אומרת על המדהי, שנפלו כמה חודשים קודם, נקברו בצורה מסודרת. בתהליך, זאת אומרת, מעבירים את העצמות שלהם לשטח מדינת ישראל, והם נקברים בקבורה בעצם הראשונה בנובמבר 1949, אותה קבורה שחונכת בעצם את הר הרצל כבית קברות צבאי, הלוויה של כ-230 חללים ביום אחד. כנראה שבגלל העברת הקברים, כנראה אולי בגלל הקרבות עצמם בגוש עציון, כשקוברים את הלמדהי בקבר החדש שלהם בהר הרצל, מסתבר שניתן לזהות בצורה מוחלטת רק 23 מהם. ו-12 חללים לא ידעו בדיוק את מי קברו בחלקה החדשה בהר הרצל, כלומר. ואז מחליטים לפנות אל הרב אריה לוין שיעשה את הטקס המאגי, המיסטי הזה שנקרא גורל הגרא, על מנת לגלות את שמותיהם של הנקברים האחרים. עכשיו, איך זה קרה בעצם? הלמדהי בעצם כבר נקברו בהר הרצל, והיו קברים שהיה להם שם, היו קברים שלא היה להם שם. אז בעצם בוחרים שורה ובוחרים מספר קבר, בוא נאמר נגיד שורה 5 קבר 1, כן? עושים את התהליך הזה שנקרא גורל הגרא, זאת אומרת, פותחים תנ"ך מסוים, מיוחד, באופן מקרי 7 פעמים, בפעם השביעית, כשמצביעים באופן אקראי על אחד הפסוקים שנפתחו בתנ״ך, זה אמור לתת לך אינדיקציה מדויקת עם שם של נופל. זאת אומרת, אם אנחנו עכשיו כרגע נסים לשחזר את העניין הזה, אז אוקיי, אנחנו עכשיו מדברים על שורה 5 קבר 1, פותחים את התנ״ך 7 פעמים, מצביעים על פסוק, והפסוק יוצא וממטה בנימין בגורל. הפסוק הזה מביא את האנשים שעשו את הגורל לקבוע, שבאותו שורה 5, קבר 1, קבור בנימין בוגוסלובסקי. ואז הם עושים את אותו תהליך עוד פעם על שורה 1, קבר 6, והפסוק שיוצא, הלא הוא בן ימיני. ואז אנחנו מגלים שבעצם מדובר בעודד בן ימין שהיה מן הלמדי, וככה 11 פעמים, עד שהקבר ה-12 לא היה צריך כבר לעשות, בשיטת הלמינציה כבר ידעו למי הוא שייך. מתוך האנשים שנמצאים כאן, מתוך המשפחות שנמצאות כאן, קודם כל יש לנו שניים שנכחו ממש בטקס עצמו, זאת אומרת גם ראובן מס וגם יצחק פרסיץ היו ממש נציגי ההורים בטקס עצמו. נדמה לי הסבא היה, לא הבן. אני יודע שזה הסבא היה, לא... פחות ככה שמעתי מאורן מס. אוקיי. ומבחינת המשפחות, אז אתם תראו כאן את משפחת בן אתר, שהבן יעקב, גם שמו התגלה בגורל הגרא, כל הנפש הבא ליעקב. משפחת בן ימין שנמצאת כאן, הפסוק היה, כמו שאמרנו, הלא בן ימיני. משפחת הרשקוביץ, סימה ומנשה, שקבורים גם כן כאן. גם הבן שלהם אליהו התגלה שמו בגורל הגרא ויקח אליהו את הילד. שאול חזנוב, פנואלי, שאימו שולמית קבורה כאן, הפסוק היה אחת שאלתי, ומכך נלקח השם שאול. ובאמת גם הסיפור הזה של גורל הגרא נוכח פה בחלקה הזאת בצורה מאוד מאוד חזקה. ממש גילוי מהימים האחרונים, כשדיברתי עם אורי קושניר על... נתחיל קודם. עודי ככה מסתובבת כאן בחלקה, מצאתי כאן מצבה, ראיתי מצבה, מצאתי מצבה של אישה בשם חנה כלב, שעל המצבה של חנה כלב היה רשום, כן, נמצא את הדבר המדויק, המצבה של חנה כלב נמצאת ממש שם ליד הגדר, והמצבה של חנה כלב היו רשומות השמות הבאות.
חנה בת יעקב, אלמנת מנחם כלב, שגידלה את בנו יחיאל, השם יקום דמו, מן הלמדהי במסירות ובאהבה. חנה לא הייתה האימא של יחיאל כלב. יחיאל כלב, שוב, אחד מנופלי הלמדהי. מי שמכיר קצת את הסיפור של יחיאל, ספורטאי, מצטיין, זכה במדליות זהב, לא ממש מדליות זהב, במקומות ראשונים, בכל מיני מרוצים שנעשו כאן בתקופת המנדט, וממש ספורטאי מצטיין. והוא נהרג עם החבורה בשיירת הלמדהי. ההורים עלו מתימן, מצנעא, הגיעו לארץ במסע מאוד מאוד מעניין וארוך. ומסתבר שכשמסתכלים על אותו קבר של חנה, כן, חנה בת יעקב, אלמנת מנחם כלב, זאת אומרת, היא הייתה נשואה לאבא שלו, למנחם כלב, גידלה את בנו יחיאל מן הלמדהי במסירות ובאהבה. זאת אומרת, גידלה את בנו, זאת אומרת שהיא לא אימא שלו, אימא לא אומרת שהיא גידלה את בנו, כן. אז באמת יצרתי קשר עם המשפחה שמאוד מאוד מאוד התרגשו לשמוע על המצבה הזאת. הם עכשיו בדיוק עסוקים להוציא ספר על יחיאל כלב. ובאמת הסתבר שזה היה נישואים שניים. האימא רומיה, שעלתה עם האבא מנחם מצנעא, נפטרה בלידת, נפטרה בלידה כשנתיים אחרי שיחיאל נולד, ואבא התחתן בשנית, ובעצם האימא הזאת חנה היא זו שגידלה את הילדים. עכשיו, אני לא יודעת להגיד למה, אבל זאת אומרת, נתחיל ככה. כשמצאתי את המצבה שלה שם, הנחתי שהיא לא נקברה עם הורי הלמדי, כי היא לא הורי הלמדי, היא נשואה בשנית, אבל כשיצאתי קשר עם המשפחה, הסתבר שגם האב מנחם נמצא פה, קבור כאן, בהר המנוחות, מאוד מאוד קרוב לאימא. חיפשתי, חיפשתי, באמת מצאתי גם את הקבר של מנחם כלב, הוא נמצא בדיוק מעבר לגדר שמה. ובאמת על הקבר שלו כתוב, כן, בדיוק כמו הנוסח שנמצא כאן, אבי יחיאל כלב ז"ל מן הלמדהי. זאת אומרת, ההורים של יחיאל כלב נקברו לא בתוך ממש החלקה של הורי הלמדהי, אבל מאוד מאוד בסמור. זאת אומרת, הגדר החיה שאתם רואים ממש הכי קרובה אלינו, זה הקבר של חנה, ומהצד השני הקבר של מנחם. הנה אתה עומד שם ליד ואתה רואה. אז זה באמת, זה באמת המקום. למה לא בדיוק עם ההורים? עוד לא הצלחתי לברר. ביקשתי מהמשפחה לברר, אתם יודעים כבר, מדובר ב... הם גם לא צמודים אחד לשני, הבנתי. הם באמת צמודים אחד לשני, אבל אחד מצד אחד של הגדר ואחד מצד השני. אני לא יודעת למה, זאת אומרת, אני מניחה שהגדר חיה היא דבר שהכניסו יותר מאוחר. אבל הם ממש צמודים, ממש צמודים אחד לשני, משני עברי הגדר. זה לא קשור ללוח זמנים, כי נקברו כאן בחלקה אנשים שנפטרו אחרי יחיאל וחנה. לא, זה הגיוני. בהנחה שלי שהראשונים זה היה לפני שהחליטו לעשות. אז גם זה לא, גם זה לא, גם זה לא, אבל אני אלך על הראש שלך, ותכף אנחנו ניתן כאן עוד דוגמה, באמת לאחת מהורי הלמדהי שלא נקברה כאן, כי החלקה עוד לא נוסדה כאן. אבל זה הסיפור של יחיאל וחנה כלב. מי הורי הלמדהי, שלדעתי אפשר לומר שהם קבורים בחלקת הורי הלמדהי, למרות שהם קצת רחוקים. אנחנו עוד נגלה מה הביא, למה הם קצת התרחקו. אבל כשדיברתי עם אורי קושניר, אז הוא אמר לי, את צריכה לחפש, נמצא כאן בהר המנוחות, תמצאי את הקבר של נחמה, נחמה כהן. נחמה כהן, אמו של אלכסנדר יהודה כהן מן הלמדהי. גם סיפור מאוד מאוד טרגי. אלכסנדר היה בן יחיד, בן יחיד להוריו, ונהרג, והאימא באמת לא יכלה לשאת את היגון הזה, ונפטרה כמה חודשים אחריו, ממש כמה חודשים אחריו, עוד בשנת תש"ח, בתמוז תש"ח היא נפטרה. זאת אומרת שלא רק שהיא לא יכלה להיקבר בחלקת הלמדהי, כי החלקה נוסדה באמצע שנות ה-50, היא אפילו לא יכלה להיקבר בהר המנוחות. זאת אומרת, חלקה, הקבר שלה גם הוא קבר שכנראה משייח בדר הובא לכאן. הקבר שלה הוא באמת באמת רחוק, זאת אומרת הוא נמצא למטה, לכן אנחנו לא נלך אליו, אבל מצאתי את הקבר, ובאמת אי אפשר שלא באמת להתרגש ממה שכתוב בו. על הקבר כתוב ככה, נחמה, זה השם שלהם, נחמה אשר לא נוחמה, כמלאך לטוהר, כאיוב לסבל. האם השכולה נחמה כהן בת אלכסנדר יהודה, נפטרה ח' בתמוז תש"ח, ולמטה כתוב, לזכר בנה יחידה, אלכסנדר יהודה כהן, נפל בקרב על המדהי. נחמה אשר לא נוחמה. זה ככה, אורי קושניר אמר לי, חפשי את הקבר של נחמה אשר לא נוחמה.
אז נחמה באמת קבורה כאן ממש ממש קרוב, לא בתוך החלקה. אז אפשר ככה לומר, עד שלא נמצא דברים חדשים ודברים כאלה קורים בהר המנוחות כל הזמן, שיש לנו בעצם 24 קברים של הורי הל"ה בסמיכות כזו או אחרת לחלקה שלהם כאן. שמרו את החלקה פה פנויה, הרי הם לא כולם מתו בטוב על האחד. שמרו את החלקה פנויה, וכאן אתה נכנס באמת לשאלה גדולה, מי מקציב פה חלקות, ומי מחליט מי יקבר ליד מי, ואיך פתאום בונים ציון כל כך גדול על קבר. השאלות האלה הן שאלות שצריך לשאול את החברה קדישה, קהילת ירושלים. אתה יכול לשאול, הם לא עונים. מניסיון, מניסיון. באמת שאלות מאוד מאוד טובות. זהו, יש סיבה למה החיילים האלה דווקא פה? אוקיי, אז נגיד את זה באמת, למה חיילים מסוימים נקברו כאן? אני לא יודעת לתת תשובה על כל החיילים, אבל חלקם הגדול, ככל שידי מגעת והצלחתי לברר, בעיקר מן הפרטים באתר נזכור, חלק גדול של החיילים שנקברו כאן ולא בהר הרצל הם חיילים של משפחות חרדיות. או חיילים של משפחות חרדיות שלא רצו להיקבר בבית הקברות הצבאי, או אנשים שהיו חברים במשמר העם ונהרגו בגיל 40, בגיל 50, על אחד מהם כתוב שהוא נהרג בגיל 50, כתוב ככה ואתה נזכור, על אף גילו הישיש נדב למשמר העם. האמת נפגעתי, כי אני ב-50 ממש עוד רגע, ואיך אפשר להגיד ככה גילו הישיש? אבל יכול להיות שחלק מהאנשים שבאמת השתתפו במשמר העם אולי לא הרגישו את עצמם גם כל כך חיילים, אולי גם מדינת ישראל בהתחלה לא ידעה, לא הכירה, אני לא יודעת בדיוק, אבל הכירה, אבל אולי המקום החברתי שממנו הם באו הרחיק את הרצון של המשפחות היה אולי לקבור בית קברות אזרחי. לגבי החרדים זה יכול להיות גם מסוג המצבה, בגלל סוג המצבה. אולי. כי למרות שנקברו במצבה צבאית. לא, כי חיילים, לא, חיילים זה קרית על דשא. ופה בדרך כלל זה, על, זה הכל משייף, בגלל זה אני שואל את השאלה, לא סתם שאלתי את השאלה. בצפת זה לא, ובעוד מקומות לא, לא, בסדר. זה לא כאילו... אז שוב, דמיינו לעצמכם, אותי מסתובבת פה, מסתובבת ככה, הולכת, חוזרת, פתאום תופס לי את העין מצבה צבאית. אמרתי, נרד לבדוק מה הסיפור של החלל הזה. אני רואה את כאן, אני רואה כאן באמת מצבה צבאית, אבל מאוד מאוד משונה, מוזרה מאוד. מצבה צבאית לחלוטין, כן, הקרית והכל אי אפשר לטעות, אבל קבור פה אזרח, ממש לא חייל. אין סמל צהל, הגיל שלו הוא 76 בפטירתו. אמרתי, אולי מדובר פה בנכי צהל, אולי, אני לא יודעת מה, אבל השם שלו אשר חירם. עכשיו, לפני 5 שנים, היה באמת קשה למצוא פרטים על אשר חירם. במהלך השנים האלה יצא ספר מצוין של פרופסור מעוז עזריהו בשם במותם ציוו, המספר לנו את סיפורם של בתי הקברות הצבאיים. ושם יש חלק מאוד משמעותי שמדבר על אשר חירם, אבל כשהקבר הזה התגלה פה זה באמת היה מבחינתי חידה גדולה מאוד. התחלתי לברר מי זה אשר חירם ולמה אשר חירם זוכה להיקבר במצבה צבאית. כשאני רואה שאשר חירם הוא לא היה חייל ולא גם לא נפל כחייל, רואים את זה פה מאוד מאוד ברור, ולידו גם אשתו רוזי, שושנה, גם היא קבורה במצבה, שאני רואה את מצבה צבאית, מה זה הסיפור הזה? אז מסתבר שהאיש הזה, אשר חירם, שנולד בשם המאוד מאוד צברי זיגמונד קרקש בהונגריה, נכון שאין יותר הונגרים מזיגמונד קרקש כאילו? טרקש, נכון, ככה צריך להגיד אותו. אז הוא נולד בהונגריה ולמד אדריכלות בצ'כיה ועלה לארץ באמצע שנות ה-30, היה אדריכל וגר בירושלים, וב-1948-9, ככה תחילת, אחרי מלחמת העצמאות, משרד הביטחון, היחידה ככה להנצחת החייל, יוצאת עם מכרז לתכנון בתי הקברות הצבאיים בארץ. ואשר חירם, שכמה שנים קודם מעברת את השם שלו לאשר חירם מזיגמונד קרקש. למה אשר אני לא יודעת, אולי זה באמת היה השם העברי הראשון שלו, אבל חירם, הוא בחר לעצמו את השם חירם על שם שמו של
בניי וחרש הנחושת חירם שעזר לשלמה המלך, לא חירם מלך צור, יש חירם מלך צור ויש חירם שממש השתתף בבנייתו של בית המקדש עצמו, ממש בידיים עשה. אשר חירם כמהנדס, כמו הרבה מהנדסים ואדריכלים, היה חבר במסדר הבונים החופשיים שחירם, יש לו שם תואר של כבוד, אז כנראה שהוא בחר לעצמו את השם אשר חירם. ואשר חירם ניגש למכרז הזה, ניגש למכרז של משרד הביטחון, וזו חטא. זאת אומרת, אשר חירם הוא האיש שאחראי על תכנונם של בתי הקברות הראשונים, בתי הקברות הצבאיים הראשונים בארץ. זאת אומרת, למשל, בית הקברות בהר הרצל. אחר כך גם שמתי לב, וגם תשימו אתם לב, כשנכנסים לבית הקברות בהר הרצל, יש אפילו שלט שם בצד שמזכיר את השם שלו. אבל יותר מתכנונם של בתי הקברות הצבאיים, ויותר מזה שהוא אחראי על תכנונם של מצבות הדוידקה, כל מצבות הדוידקה שאתם מכירים זה הוא, ואנדרטה תזכור שנמצאת היום בקריית הלאום בירושלים והייתה בבנייני האומה, העמוד הענק הזה שכתוב עליו לזכור למעלה, בית המשפט העליון, נכון, ואנדרטאות רבות מאוד בהר הרצל הוא עשה. חוץ מכל הדברים האלה, הוא הופך להיות בעצם לאדריכל הבית של משרד הביטחון. האיש הזה אחראי בעצמו על ההמצאה הזאת שנקראת המצבה הצבאית הישראלית. הדבר הזה באמת לא דבר פשוט. זאת אומרת, בתי קברות צבאיים יש בכל מיני מקומות בעולם. כן, יש בתי קברות אמריקאים, ויש בתי קברות בריטיים, ויש בתי קברות בכל מיני מקומות. ויש בתי קברות יהודים. אבל איך אתה קובר חייל יהודי? איך אתה יוצר את השילוב הזה שבין המצבה היהודית לבין הרצון להנציח את החללים, זאת אומרת מצבה אחידה, מצבה שמחברת אל המסורת, מחברת אל המקורות היהודיים, אבל נותנת גם משהו אחר, כן? זה בכל זאת חייל. ובאמת הוא זה שהוגה את הרעיון של השילוב בין הקרית, הקרית כמובן לוקחת אותנו אחורה לחלום יעקב בבית אל, לקרית, לאבן שהוא שם מראשותיו והופכת למזבח למחורת בבוקר, כן, זאת אותה אבן, זאת הקרית. אבל אולי ההמצאה יותר מהפכנית היא הארוגה, אותה גינה ממש, שנמצאת על כל קבר צבאי. עכשיו, הסיפור של הארוגה הוא באמת סיפור מיוחד, מחשבה ממש שלו, של אשר חירם, שמצד אחד באמת החיבור בין האבן שהיא דוממת והיא מוחלטת והיא סופית והיא לא מתקדמת לשום מקום לבין הגינה הזאת הפורחת שנמצאת על על הקבר הצבאי הוא שילוב בלתי רגיל. זאת אומרת, מצד אחד חיים נפסקו ואין מה לעשות וזה מוות וזה חד משמעי, ומצד שני יש המשך ויש צמיחה ויש פריחה והחיים ממשיכים. ויותר מזה, אולי אני חושבת שחוץ מבאמת תראו, כשאנחנו הולכים לבתי קברות צבאיים, למעט, זאת אומרת, זה מקום נורא עצוב בית קברות צבאיים, כן? אבל בוא נאמר את האמת, בתי קברות צבאיים בארץ הם נורא נורא יפים. הם יפים, הם מטופחים. אתה מגיע למקום שיש בו יד אוהבת. זאת אומרת, כשאתה מסתכל בבית קברות צבאיים מסביבך, האלמנט הכי בולט בשטח זה המשפחים האלה בשביל להשקוט את הקבר. הכל בסדר שם? אוקיי. ובאמת הארוגה הזאת שלא נותנים לה לנבול היא העד החזק ביותר לכך שאנחנו את הנופלים שלנו לא שוכחים. זאת אומרת, אתם לא הולכים לבית קברות צבאי ואתם רואים שם ארוגה שהיא מתה ועלים יבשים. אין דבר כזה, זה לא כמו הציצים אצלי בבית, כן? זה משקים אותם ודואגים להם, וזה משהו שאתה ממש יכול לראות את המסירות הזאת. אנחנו מגיעים לכאן כל הזמן, ואם אנחנו לא נגיע, אז מיד יראו את זה על הקבר. השילוב הזה באמת בין האבן לבין הצומח הוא שילוב באמת בלתי רגיל, והוא ממש המצאתו של אשר חירם. ואשר חירם שלא השאיר בחייו שום דבר כתוב על עצמו, זאת אומרת, לא כתב אוטוביוגרפיה ולא כתב ספרים ולא מאמרים באדריכלות, כמו אולי אנשים אחרים, השאיר את המצבות והשאיר את הסיפור. וכשהוא נפטר בשנת 74, החליטו כנראה במחווה לקבור אותו עם מצבה צבאית, את המצבה בעצם שהוא יצר, שהוא המציא, ולידו את אשתו שושנה. וזה באמת
סיפור קטן, סיפור קטן של בן אדם שבאמת אנחנו נשענים על היצירה שלו, או או, או רואים, היא נוכחת בחיים שלנו בכל מקום ובכל זמן. הוא אחראי עליה. אז הנה, עשינו קצת כבוד היום לאשר חירם. אוקיי, עכשיו, למה כאן זה בלי גינה? וגם ראינו מצבות צבאיות אחרות כאן בבית הקברות שהן ללא גינה. אז תראו, הגינה היא עניין שמשרד הביטחון מאפשר אותו אך ורק בבתי קברות צבאיים, כשהוא יודע שיש לו את הכוחות, את כוח האדם, לבוא ולטפל בגינה הזו. אבל חללים, חללי צה"ל שהם מסיבות כאלה ואחרות, המשפחה מחליטה לקבור אותם לא בבית קברות צבאי, יקברו אותם בדרך כלל עם אבן ולא עם גינה, כי שוב, מפאת הרצון שלא תהיה גינה נובלת, זאת אומרת שהערוגה תהיה חיה ולא, ולא מסכנה כזאת, ולכן אם משרד הביטחון יודע שהוא עצמו לא יכול לטפל, הוא לא יכול להגיע לכל בית קברות בארץ ולטפל, אלא רק לבתי הקברות הצבאיים, אז אם חלל נקבר במקום שהוא לא בית קברות צבאי מוסדר, מסודר, אז בדרך כלל לא תהיה לו גינה שם, ערוגה. יש פה גם את ההיבט ההלכתי. היה גם עניין הלכתי מסוים של אנשים שהתנגדו בכלל על הסיפור הזה של הערוגה. זה באמת באמת בשוליים. יכול מאוד להיות שחלק מהמשפחות, לא יכול מאוד, בטוח, יש חלק, אני מכירה סיפורים של משפחות יותר מהכיוון החרדי שעדיפו לא, שהחללים, שהילדים לא יקברו עם הערוגה, אבל זה באמת בשוליים. הסיבה שזה... החלקות החדשות, היותר חדשות בארץ אל התורה, לא מעט קברים שהאבנים הקטנות של הדופן זה גם למעלה. נותנים למשפחה לבחור, זה משהו שלא מחייבים אותו הערוגה, אבל באמת בליין הכללי של בתי הקברות הצבאיים, כשאנחנו מגיעים אליהם ומסתכלים עליהם ב-99%, הערוגה והקרית הם אלה שתופסים לנו את העיניים. גם בצפת וראש פינה, בחלקות הצבאיות, חלק גדול זה עם... אולי, אני באמת לא, אני אומרת עוד פעם, אני יודעת שריכרד קבור כאן, לא, אני יודעת שהוא קבור כאן, אני יודעת שגם אשתו קבורה שם, וזה קבר שנראה קבר חצי פתוח, בכלל מוזר. אני לא יודעת להגיד, באמת, אין לי תשובה לכל השאלות, יש לי בעיקר שאלות. אנחנו עולים רגע למעלה, בסדר? טוב, באמת... החלקה הזאת היא באמת חלקה מאוד מעניינת. גילינו את הקבר הזה. אז קודם כל, אני נמצאת עכשיו ליד הקבר של המשוררת לאה גולדברג. זאת הקבר שלה. והחלקה כולה, באמת אם תסתכלו ככה ימינה, שמאלה, תמצאו ככה אושיות, אושיות. שם בצד קבור בן ציון דימור, שר החינוך, זוכה פרס ישראל פעמיים, הוא גם האיש שיזם את העניין הזה של פרס ישראל. כאן, יפה. ומצד השני, תמצאו את הקבר, את המצבות היחידות שהן מנוקדות בניקוד מושלם, המצבות של אברהם אבן שושן ואשתו, ממש כאן. ואפשר למצוא כאן הרבה מאוד אנשים מפורסמים, ואנחנו נמצאים בחלקת הפרופסורים. עכשיו, חלקת הפרופסורים זה לא שם רשמי של החברה קדישא, אבל מסתבר שהחברה קדישא קיבלה את בקשתם של מהצומח. כן, זהבי מהצומח. חברה קדישא לפעמים מקבלת בקשות מגופים, כמו למשל האוניברסיטה העברית, לעזור בקבורה ולנסות ליצור מצב שבו החברים שהיו חברים בחייהם, אותו מיליה תרבותי, ייקברו גם ביחד במותם. אני
לא יודעת אם הדברים האלה ממשיכים להתרחש היום ביחסים שבין האוניברסיטה העברית לחברת קדישא, אבל כן. ההורים של מרווה כאן קבורים, ואימא שלה נפטרה לא מזמן. כן, אז כן, רואים החלקה הזאת בסך הכל די צפופה, כאן אני לא יודעת כמה מקומות יש, אבל באמת, אתם תסתכלו, אתם תראו ש... חלק מהמצבות אפילו נושאות את השם פרופסור, כן? או דוקטור, או ממש ממש ככה. פרופסור שקשור לעצב. פרופסור משה שטקליס, שהיה נשוי למשוררת מרים גלן שטקליס, ונפרד ממנה, והתחתן עם בינה שטקליס, היא נמצאת כאן לידו, ושוב, אנחנו בחלקת הפרופסורים, זה די די ברור. ובחלקה הזו, קבורה גם לאה גולדברג. עכשיו, באמת... אני אנסה, אפשר להגיד הרבה מאוד דברים על לאה גולדברג, אבל אני אנסה את הדברים שאני רוצה להגיד עליה, באמת לצאת מתוך המצבה עצמה. זאת אומרת, באמת, לא להניחים יותר מדי דברים, אלא ממש להתייחס אל הדברים שאפשר לראות אותם מכאן, אבל קודם כל, על המצבה כתוב, המשוררת לאה גולדברג, המשוררת. כשלאה גולדברג זוכה בפרס ישראל בשנת 1970, ועדת הפרס כותבת את נימוקיה, ולמה אני רוצה להקריא לכם אותם? כי לאה גולדברג הייתה הרבה יותר מאשר משוררת, הייתה הרבה דברים. כן, ועדת השופטים לפרס ישראל ראתה זכות וחובה להעלות את זכרה של לאה גולדברג שנפטרה לעולמה סמוך לדיוניה של הוועדה, ועל כן החליטה פה אחד לקבוע פרס למשוררת על פועלה, שלא קדמה בו מצד ריבוי הפנים אישה עברייה בתקופתנו. זאת אומרת, היא הייתה ממש רבת פנים ועשתה המון דברים. ומה? שירה, סיפור, מחזה, מסה, תרגום, ביקורת, מחקר, המחזה, עריכה, הוראה וציור, כשהדגש הוא בשירתה. ראויה המשוררת שהייתה מופת להיכלל במחרוזת הנאה של בכירי היצירה העברית, נבחרי פרס ישראל ולהימנות עימה. אז באמת נגיד איזה מילה על פרס ישראל, כי אנחנו גם נראה כל מיני אנשים שככה זכו במהלך החיים שלהם בפרס הזה, ואנחנו נפגוש אותם כאן. היא הייתה מורה באוניברסיטה, זה מתאים בחלקת הפרופסורים. לגמרי, בוודאי שהייתה מורה באוניברסיטה. כן, הייתה מורה פרופסור לספרות באוניברסיטה העברית, כן. מי שיזם באמת את הענקת פרסי ישראל היה בן ציון דינור, שכמו שכבר אמרתי, קבור ממש כאן בחלקה. והוא אמר, הוא יזם את זה ב-1953 ואמר, מתן פרסי ישראל ביום העצמאות בא להדגיש את הקשר הפנימי האורגני בין עצמאות מדינית ובין עצמאות יהודית. קביעת הטקס ביום העצמאות באה להזכיר לעם חזור והזכר כי עצמאותו של עמנו תלויה בעוצמתו הרוחנית, ואין עוצמה רוחנית לעם אם אין העם שוקד על עצמיותו. זאת אומרת, העוצמה הרוחנית והעוצמה המדינית היא קשורה אחד לשני. כמו שאמרתי, בן ציון דינור בעצמו זכה בפרס ישראל פעמיים. דרך אגב, מי עוד זכה בפרס ישראל פעמיים? הוגו ברגמן. ומי עוד זכה בפרס ישראל פעמיים? אוקיי, אנחנו תכף נפגוש אותו. עגנון. תודה לכם שנפגוש אותו עוד. כן, עגנון גם. בכל אופן, מחליטים להעניק את פרס ישראל ללאה גולדברג, שבדרך כלל הפרס הזה מוענק רק לאנשים שהם בחיים. לא מעניקים את הפרס הזה לאנשים שנפטרו. אבל מכיוון שלאה גולדברג נפטרה אחרי שהוועדה כבר החליטה לתת לה את הפרס, היא נפטרה ממש כמה ימים אחר כך, בכל זאת היא קיבלה את הפרס, למרות שלא היא בפועל באה לקבל אותו, ותכף נראה מי קיבל אותו בשמה. אוקיי, אז המשוררת, למרות באמת שהיא עשתה המון המון דברים, וכמו שאמרנו, גם תרגמה וגם כתבה פרוזה, וגם צעירה, ובימי האחרונים בכלל רק צעירה, עדיין המשוררת, הכוח שלה הוא בשירים שלה, כתבה למעלה מ-1,000 שירים, באמת כוח יצירתי מקסים ומדהים. לאה המשוררת, למטה על הקבר עצמו יש קטע קטן משיר, בואו נקרא אותו. המילים היו נעוריי ושנותיי הן האבן הזאת שעל פי. המילים היו נעוריי ושנותיי הן האבן הזאת שעל פי. איזה תחושה בעצם יש לנו כשאנחנו קוראים את המילים האלה? שהשתתקה, נכון. זאת אומרת, אין פה איזה תחושה טובה שהמילים ימשיכו אותי, כן?
שיש כאן תחושה של בן אדם שאומר, סתמו לי את הפה. המילים היו נעוריי. כשהייתי צעירה, המילים היו הכוח שלי, כתבתי וכולי. ושנותיי, כן, עם הזדקנותי, הן האבן הזאת שעל פי. מישהו פשוט סתם עליי את הגולל, סתם לי את הפה. עכשיו שוב, אני רוצה רגע להזכיר שלאה גולדברג, כן, שנותיי. האישה הזאת נפטרה בת 59. כן, הייתה מעשנת כבדה. ומזה היא כנראה גם נפטרה. אז היא לא הייתה כל כך סבתא, מאוד מבוגרת, אבל ככה היא הרגישה. היא הרגישה בשנותיה האחרונות שהדור הצעיר כבר לא סופר אותה. ממש ככה, והיא נתנה לזה ביטוי בכמה שירים שמתוכם נלקחה שורה כאן. השורה הזאת שקראתי לכם נלקחה ככה משיר טיפה יותר ארוך, אני אקרא לכם אותו, הוא קצר, היא אומרת ככה: המילים היו נעוריי ושנותיי הן האבן הזאת שעל פי, איך אני השפתיי, כל מזמוריי נשחטו, כל מילי הרוגות, אפילו את שמה של האבן הזאת שעל פי לא אוכל להגות. התחושה שלה בערוב ימיה הייתה אחרי ביקורת קשה שהיא ספגה על השירה שלה, שהיא בנאלית, שהיא כבר לא מעניינת, שהיא לא מחדשת, מדור המשוררים הצעירים, היא פשוט הרגישה שסתמו לה את הפה. נתנה לזה ביטוי בשיר הזה, ובאמת כמו שאמרתי קודם, בסוף ימיה היא לא כתבה כלום, היא צעירה, היא ממש צעירה. שיר קשה אחר שהיא כותבת בסוף ימיה נקרא דיוקנו של המשורר כאיש זקן. אני חושבת שלא צריך להיות איש ממש זקן בשביל להזדהות עם השיר הזה, שהוא באמת שיר שמעביר לנו את התחושה הזאת של מעבר הדורות על הצד הפחות נעים שלה. היא אומרת ככה: אל תנסה ללכת עם הדור, הדור אינו רוצה שתלך עם הדור, הדור הולך למקום אחר ולך אין הזמנה. אל תנסה ללכת עם הדור, הדור אינו רוצה שתלך עם הדור, הדור רוצה היום אותך לקבור ולהנחילך לדורות אחרים. זו באמת תחושה מאוד מאוד קשה. למה זה הביא לך? להנחיל לדורות אחרים זה מאוד אופטימי. להנחיל לדורות אחרים זה, כן, זה כמו להגיד, זה נורא מזכיר לי את Don't call us, we call you. כאילו, יאללה. מתאים, אבל לא לנו. נשאיר את זה, כן, נשאיר את זה, נעביר את זה הלאה. זה העולם. מצד אחד זה העולם, מצד שני לא בטוח, לא בטוח שזאת צריכה להיות התחושה אצל אנשים מבוגרים שעבר זמנם ולא סופרים אותם כבר. כן, לא סופרים אותם, זה יפה. בכל אופן, זאת, זה מה שהיא הרגישה. עוד מה שכתוב על המצבה שלה, לאה גולדברג, בת צילה ואברהם. באמת, אני חושבת שהחיים של לאה גולדברג עברו באמת במנעד המאוד מאוד חד הזה שבין אבא שלה לאימא שלה. אבא שלה לא עלה איתם לארץ, הוא הושפז, בעצם לקה בשכלו, אפשר ממש להגיד ככה, הוא נחטף על ידי חיילים רוסים שעינו אותו במשך כמה זמן עד שהם שחררו אותו, והוא ממש יצא מדעתו בקרות הסיפור הזה ולא עלה איתם בכלל לארץ. עלו אימא ולאה, זאת אומרת אימא של הצילה ולאה, וצילה, פון צילה, הקדישה בעצם את חייה לכל מה שקשור למעטפת הטכנית שצריכה משוררת בשביל להמשיך וליצור. הם חיו ביחד, בהתחלה בתל אביב, ואחר כך בירושלים, ממש ממש בשכונת רחביה. ושוב, אימא של רחל, אימא של לאה גולדברג, צילה, קבורה ממש ממש לידה. ושוב, הקבר שלה באיזשהו היקש מאוד מאוד נוגע ללב לדברים שראינו קודם. צילה גולדברג, בת אריה, אם המשוררת לאה גולדברג. זהו. זאת אומרת, בזה האם הזאת ראתה את כל קמצות חייה ויעודה, היא האימא של לאה גולדברג. היחסים ביניהם באמת היו יחסים מאוד מאוד מיוחדים. אחד השירים היפים של לאה גולדברג כותבת, אני מניחה שאתם מכירים אותו, נקרא לתמונת אימי. בגלל שאנחנו רואים ממש את אימא, אז אני אקרא לכם קצת מהשיר הזה גם כן. השיר הזה באמת לתמונת אימא הוא שיר שאנחנו כהורים יכולים, אני חושבת, להזדהות איתו הרבה. השיר שבו בעצם מבטאת לאה את העולם שלה כילדה
היחסים בינה לבין אימא שלה, ואני מניחה שגם בין הרבה ילדים להורים אחרים, הם לא יחסים סימטריים לחלוטין. זאת אומרת, אנחנו בתור הורים נותנים ונותנים ונותנים, הילדים לא תמיד יודעים איך להחזיר בחזרה, וככה באמת מרגישה לאה גולדברג. תמונתך כה שלווה, את אחרת, קצת גאה ונבוכה על שאת אימי. מלווה בדמעה ובחיוך מבטרת, ומעולם אינך שואלת מי. לא תמת, לא רגזת, הטבעתי אלייך מדי יום ביומו ואמרתי תני. את הכל הבאת לי במו ידייך רק מפני שאני אני. כן, עבור רצוצה ולא אשאל לשלומך, לא אבכה בחיקך, לא אלחש אימי. את תדעי, זה שעזבני היה יקר לי ממך, ולא תשאליני מי. זהו, זאת לאה גולדברג ואימא צילה. צילה האריכה ימים, היא הייתה בת 94. כן, צילה האריכה ימים, הייתה בת 94, והיא זו שקיבלה את פרס ישראל בשמה של לאה גולדברג. אמרת שלא סופרים אותה, היום סופרים אותה בגדול, ושינו לה את השם, מאה גולדברג. נכון, היום באמת סופרים אותה, אבל הייתה באמת תקופה ככה בסוף שנות ה-60, ששוב, הדור החדש החליט שהוא בועט. זהו. קבר מורם ותנחיאל. שלה ושל האימא. נכון, אני חושבת שזה האימא. טוב, אנחנו ממשיכים, יוצאים ומתוקפים למעלה.